שלום רב, אני עדי רובינשטיין והגעתי לכאן היום כדי לנפץ לכם מיתוסים. המיתוס הראשון, היהודים היו הכי טובים בספורט במשך 200 שנה. אני, אני אחזור על זה רגע, במשך 200 שנה היהודים היו הכי טובים בספורט. תבחרו ענף, אגרוף. נשמע לכם הגיוני? הרי מקס נורדו, מיהדות השרירים, אתם זוכרים אותו מהבגרות? דיבר כל הזמן על יהודים שגונחים בגטו, יהודים חלשים ויהודים עייפים. ואז מגיע בחורצ'יק, מוכר תה בשם דניאל מנדוזה, בשוק של לונדון, ומפרק את כולם, אגרופים לפנים, מספיק לו שניים, והבן אדם על הרצפה. הוא הופך לכל כך מפורסם, שהוא הופך למקצוען, הראשון. יהודי הוא המקצוען הראשון בעולם האגרוף, זה שאנחנו מכירים אותו היום. ומה הפרס? לא, לא רק כסף. הפרס הוא שהוא הופך להיות היהודי הראשון שפוגש את מלך אנגליה. לא משפחת רוטשילד, לא אנשים חשובים אחרים. מתאגרף, אדם שבעזרת שני האגרופים שלו הצליח להגיע הכי רחוק שיהודי יכל להגיע באנגליה במאה ה-19. אז איך זה קורה? דבר אחד ברור גם היום, 200 שנה אחרי. ספורט הוא הדרך של הרבה מאוד אוכלוסיות לצאת מהשוליים ולהגיע ישירות למרכז. זאת אומרת, אם אני אהיה מספיק טוב במגרש, אני אוכל לנצח את כולם. ברור שלא ככה זה בחיים האמיתיים, נכון? בחיים האמיתיים כולנו מתחילים מנקודת זינוק אחרת. אבל בספורט זה לא עובד ככה. והיהודים היו הראשונים לעלות על העניין הזה. קחו לדוגמה את בני ליאונרד וברני רוס. בני ליאונרד וברני רוס הם שני מתאגרפים. אחד משיקגו, אחד מניו יורק. ברני רוס כל כך גדול, שבחור בשם אל קפונה, כן, אחד שהיה כנראה המאפיינו הכי מפורסם בכל הזמנים, לוקח אותו כשומר ראש שלו, כי הוא פשוט מפרק כל מה שזע סביבו. אותו ברני רוס, מיהודי כזה, שרצחו את אבא שלו, הופך להיות אלוף עולם, ולא רק אלוף עולם, גם גב... גיבור מלחמה אמריקאי. אז רגע, איך זה שהיהודים היו הראשונים לעלות על הקונץ הזה, שבעצם, אם נהיה טובים בספורט, לא נשאר אלו שתמיד אוכלים כאפות, ולא נשאר אלו שתמיד נשארים אחרונים וסובלים מגזענות ואנטישמיות. נחזור רגע למהפכה התעשייתית. המהפכה התעשייתית הופכת את הספורט, בעיקר את הכדורגל, למקצוע. עכשיו, זה נורא חשוב, כי עד המהפכה התעשייתית... אם נולדת למשפחה של סנדלרים, גם אתה תמות סנדלר. אם נולדת לאבא שעובד במפעל, גם אתה תעבוד במפעל. אתה לא תתחתן עם מישהי אחרת, כי זה מה שהגורל שלך ייעד לך. אבל פתאום הכדורגל מאפשר הזדמנויות חדשות. מה זאת אומרת? פתאום התחביב הזה של שעות הפנאי של יום ראשון, היום החופשי בעולם הנוצרי, מאפשר ליהודים להתבלט במגרש הכדורגל. ופתאום הם גם נוסעים לשחק בעיר השנייה, אתם זוכרים? מהפכה תעשייתית, יש רכבות, אפשר לזוז. ושם הם פתאום רואים שהם גם טובים. ולאט לאט הם מבינים שלא חייבים לעבוד במפעל בשביל לעשות כסף. אפשר לשחק כדורגל, והכדורגל הזה יכול להפוך אותם לאנשים המפורסמים ביותר. אם נקפוץ רגע לאמצע המאה ה-20, כל תיאוריית הגזע הזו שיהודים הם חלשים, הרי מגיע לשיאה, נכון? אדולף היטלר, שטוען שהיהודים הם הגזע הנחות ביותר? אז רגע לפני שהוא מתחיל בטירוף שלו, על אדמת גרמניה, אולימפיאדת ברלין, 1936, שאנחנו קוראים לה האולימפיאדה הנאצית. שם, על אדמת גרמניה, מגלה היטלר שתיאוריית הגזע שלו והאנטישמיות שלו לא בדיוק תופסת. למה? תסתכלו כמה יהודים זוכים במדליות על אדמת ברלין כאשר מייצגים מדינות שונות. יותר מ-20. יותר מ-20 יהודים, בענפים כמו סייף לדוגמה. קחו לדוגמה את העניין הזה של הסייף, כמה זה מטורף. למה זה מטורף? כי שלוש אנשים שזוכות שם במדליות, הן יהודיות. היטלר יושב ביציע, מתעצבן ועוזב את היציע. אתם מכירים את הסיפור על הזה, ג'סי אורנס, אבל היה את הסיפור הזה גם עם ספורטאיות יהודיות. ואם אנחנו כבר מדברים על גזענות ואנטישמיות ושנאה, נשאר בגרמניה ונקפוץ כמה עשורים קדימה, אולימפיאדת מינכן. שוב ספורטאים יהודים שנרצחים רק בשל סיבה אחת, שהם יהודים, זו הסיבה שהם נרצחים. י"א הספורטאים שלנו, שהגיעו למה שאמור להיות אירוע הספורט הטהור בעולם, נכון? גבוה יותר, חזק יותר, אבל לא. גם את זה מצליחים להכתים השנאה, הגזענות, ובעיקר האנטישמיות. אני לא חושב שמדינת ישראל שונה במובן הזה, נכון? בואו נחשוב רגע על הכדורגלנים הערבים. ב-45 השנה האחרונות משחקים כדורגלנים ערבים בליגות הישראליות ובנבחרת ישראל. נכון, מספרם גדל לאורך השנים. אבל אם היחס אליהם השתנה, האם אין יותר גזענות בכדורגל הישראלי? האם אין יותר שנאה בכדורגל הישראלי בכל הקשור לשחקנים שהם שחקני נבחרת? התשובה ברורה לכולם, ולא רק הם. בואו נדבר רגע על ה... ספורטאים מחבר העמים, נכון? הם ספורטאים אולימפיים בדרך כלל, וכל הזמן הם צריכים להצדיק את עצמם. על זה שאולי העברית שלהם לא מספיק טובה. על זה שלמה נתנו להם דרכון, ולמה נתנו להם אזרחות, כי הם לא באמת יהודים. ורק כאשר הם מצליחים, בטעות אולי, איזה הישג ספורטיבי קטן, אז אנחנו מקבלים אותם אלינו. דבר אחד בטוח, הגזענות, האנטישמיות והשנאה. נמצאים בעלייה בעשור האחרון, יש מחקרים על כך. שירים ביציעים באנגליה שקוראים לשלוח את היהודים לגז, לא שמענו אותם מאז שנות ה-80. עכשיו הם חוזרים חזרה. אז מה עושים? יגידו לכם הארגונים הגדולים שהכל בקמפיין, הכל בהסברה. אתם בטח מכירים את הקמפיינים האלה, נכון? של ילד אפריקאי וילד סקנדינבי נותנים יד לרונלדו או למסי ועולים ביחד למגרש ירוק נוצץ כזה. האם זה עוזר? האם הקמפיינים האלה באמת משנים? די, די ברור שלא. אז מה עושים? מחנכים. איך מחנכים? קחו לדוגמה את מועדון הכדורגל צ'לסי. אוהדים שלא אוהבים לשלוח את אוהדי קבוצות היריבות היהודים לגז. הם שרים להם, הרכבת לאושוויץ יוצאת ותיקח אתכם לגז. אז מה עשו בצ'לסי? לקחו את האוהדים ששרים לגז, לקחו אותם לאושוויץ, למחנות ההשמדה. ארבעה ימים הם היו שם. וראו שלמילים שלהם יש כוח. ולפתע השירים האלה החלו לרדת ביציעים, כי האנשים שרואים בעיניים את מה שמתרחש, מתנהגים אחרת ושרים אחרת. והם לא לבד. מועדון הכדורגל באה ערן מועדון הכדורגל הגרמני הגדול בכל הזמנים. האוהדים חפרו וגילו, הקימו את הקבוצה הזאת והפכו אותה לאימפריה יהודים. יהודים שהמועדון לאורך השנים בחר להסתיר. כל אחד מסיבותיו שלו, אבל האוהדים דרשו צדק. הם דרשו צדק. לאנשים שהקימו את המועדון הזה, וכך הזדהו לראשונה עם ההיסטוריה היהודית של המועדון שלהם. יותר לא נשמעו קריאות גזעניות, לא נשמעה שנאה בשום מקום באצטדיון. זאת אומרת שהחינוך הוא הדבר המנצח כאשר אנחנו מדברים על גזענות, כאשר אנחנו מדברים על שנאה. מועדוני ספורט צריכים להבין, זה לא רק... להפוך אנשים לאתלטים טובים יותר. זה לא רק לנצח על המגרש. מי שילמד את ההיסטוריה של המועדון שלו, של הקבוצה שלו, של הענף שלו, ייצור ספורטאים יותר טובים, ובעיקר ייצור אנשים הרבה הרבה יותר טובים. ולמה זה חשוב? זה חשוב כי אולי את העולם שבחוץ אנחנו לא נצליח לתקן כל כך מהר. אבל דווקא את הספורט הזה, הטהור, זה שמאפשר לכולנו הזדמנות שווה, ולא משנה מאיפה הגענו, ולא משנה מאיפה המין שלנו, ולא משנה מה הגזע שלנו, ועל זה אנחנו חייבים לשמור, לשמור אותו כבועה אסקפיסטית מכל מה שמתרחש בחוץ. מייקל ג'ורדן, כנראה גדול כדורסלני תבל ואחד הספורטאים הגדולים בכל הזמנים, אמר, אני יודע שאתם מסתכלים עליי כאפרו-אמריקאי, אני יודע שאתם מסתכלים עליי ככדורסלן, אבל אני בסך הכל רוצה, קודם כל, שתסתכלו עליי כבן אדם. ואני חושב, אגב, שזה מה שכולנו רוצים, שיסתכלו עלינו, קודם כל, כבני אדם. תודה רבה.